אם נגיד עכשיו אני כותב עליו בפייסבוק שהוא תוכל ילדים ערבים בכלבים בטורקיה כבר 15 שנה, זה נחשב דיבה? למה אתה מתרגש? כולה איזה אידיוט כתב איזה שטות. מה קרה? מה נתפסת על זה ככה? הנה, חוק לשון הרע. החוק אוסר פרסום ביטויים העלולים להשפיל אדם ולבזותו. בהתקיים העבירה הפלילית, יוטל עונש של עד שנת מאסר. אני רוצה שהוא יישב בכלא שנה, ושיקראו לו את הרקטום מכל הכיוונים, ויכניסו לו גם עלות לתוך התחת, השמן המסריח הזה. אתה יכול להסביר לי מה קרה? מה, זה חדש לנו? מה קרה? מה זה מה קרה? מה זה מה קרה? להקריא לך עוד פעם מה קרה? אם היו כותבים את זה עליי, גם היית שואלת מה קרה? אז כתבו. מחר יעטפו עם זה דגים. אסנת, אני ארצח אותך אם יעטפו עם זה דגים הזה. די כבר אם יעטפו עם זה דגים, אם מה יעטפו, אם גוגל יעטפו? די, תפסיק לזיין את המוח, לא יעטפו עם זה כלום. זה ילווה אותי כל החיים אחר הזה. או, אתה מה זה מגזים? כולה הדעה של איזה בן אדם אחד מסכן, אומלל וערירי, שכבר 10 שנים מתחנן לכל העולם שיתנו לו לכתוב תסריט, אף אחד לא רוצה להיפגש איתו אפילו. וצוחקים לו מאחורי הגב, הבן אדם בדיחה מהלכת. טוב, אני רוצה לתבוע אותו. למה? ככה. למה אתה נותן את הכוח הזה? אף אחד חוץ ממך לא נותן לו את הכוח הזה. אף אחד לא קורא את זה אפילו. מי ששונא אותי קורא את זה. מי ששונא אותך מקנה בך. אל תהיה תמים, אוקיי? תן קצת קרדיט. אנשים לא מטומטמים. אנשים מאוד מטומטמים, אסנת. מאוד מטומטמים. אין, אני הולך לעלות עמוד בפייסבוק, ואני הולך לשפוך עליו את כל מה שאני יודע על הבן זונה הזה. אתה לא תעשה שום דבר. זה לא מעניין אותי. בטח שאני אעשה. אתה לא תעשה שום דבר.